שלום. אחר צהריים טובים, שלום לכולם. תודה שבאתם ותודה גם לכל מי שצופה בנו בשידור חי, בשיא השרב כמעט אומרים, שחם מאוד בחוץ. הוועדה המוניטרית סיימה היום את דיוני הריבית, פרסמנו את ההחלטה לפני רבע שעה, וגם חטיבת המחקר פרסמה את התחזית המקרו-כלכלית הרבעונית. הנגידה תתייחס מיד לכל הדברים האלה בהצהרה שלה, ותסביר את הרקע לקבלת החלטת המדיניות. לאחר מכן נאפשר לעיתונאים הנוכחים לשאול שאלות. נגידה, בבקשה. תודה רבה, שלום לכולם. אז כידוע לכם, הוועדה המוניטרית החליטה היום להותיר את הריבית ברמה של 0.1%, ושווה וציינה שבכוונתה להותיר את המדיניות המרחיבה על כנה, כל עוד הדבר יידרש כדי לבסס את סביבת האינפלציה בתוך תחום היעד. חטיבת המחקר פרסמה את התחזית המקרו-כלכלית המעודכנת, ואני אתייחס אליה בהמשך. מאז שנפגשנו פה בתדרוך המוניטרי הקודם, סביבת האינפלציה הייתה מעט תנודתית, אך נותרה מתחת ליעד. תמונת הפעילות הכלכלית מוסיפה להיות חזקה. קצב האיסוף בשער החליפין הנומינלי אפקטיבי התמתן, תוך התערבות משמעותית של בנק ישראל בשוק מטבע החוץ, אך רמת שער החליפין נותרה מיוספת. בכלכלה העולמית נמשכה התאוששות מתונה, אך המדיניות המוניטרית האולטרה מרחיבה עדיין נמשכת באירופה, יפן ומשקים נוספים. ארחיב כעת לגבי ההתפתחויות אלו והאופן בו הן צפויות להשפיע על המדיניות. בשנה האחרונה חלה עלייה מתונה בקצב האינפלציה, ובחודשים האחרונים היא התייצבה מעט מתחת לטווח היעד. האינפלציה הגבוהה יותר בעולם ועליית השכר במשק תורמים לעליית האינפלציה, אך מולם פועלים האיסוף בשער החליפין, עצירת העלייה במחירי האנרגיה, צעדי הממשלה להפחתת יוקר המחיה, והשינויים בהתנהגות הצרכנית והתחרות במשק שממתנים את האינפלציה. אלו צפויים להביא לכך שבחודשים הקרובים נראה ירידה בקצב האינפלציה השנתי, לפני שזו תשוב לעלות לכיוון תחום היעד. למרות העלייה שחלה בחודשים האחרונים בציפיות לטווחים הקצרים, הן עדיין נמוכות מהיעד ומושפעות ככל הנראה במידה רבה מהאיסוף שהתרחש בשער החליפין, ומכך שייתכן שהשפעתו על האינפלציה טרם מוצתה. הציפיות לטווחים הבינוניים והארוכים נעות לאורך כל התקופה בתוך תחום היעד, כך שהפעילים בשווקים אינם מטילים ספק באמינות משטר יעד האינפלציה, אך סבורים שייקח זמן עד שימוצו התהליכים שתיארתי והאינפלציה השנתית תשוב לטווח היעד. הפעילות הכלכלית ממשיכה לצמוח בקצב משביע רצון. בניקוי ההשפעה החריגה של התנודות ביבוא כלי הרכב, המשק צומח מזה שנה וחצי בסביבת קצב שנתי של כ-4%, והאינדיקטורים האחרונים מאפשרים לנו להעריך שצמיחה זו תבוא לידי ביטוי גם בנתוני הרבעון השני. לאחר תקופה ארוכה שבה הצריכה הפרטית הובילה את הצמיחה, מתרבים הסימנים לכך שכעת מתרחשת חזרה של המשק לצמיחה מאוזנת יותר, כשגם הייצוא וההשקעות תורמים לצמיחה. השפעת שער החליפין המיוסף ניכרת בעיקר בייצוא הסחורות, בעוד שייצוא השירותים צומח בקצב נאה. לאורך זמן, על רקע האיסוף, הביצועים של ייצוא הסחורות היו חלשים בהשוואה לגידול בסחר העולמי, בעוד שייצוא השירותים עלה בקצב מהיר מזה שנגזר מהסחר העולמי בשירותים. שיעור האבטלה נמוך מאוד, הן היסטורית והן בהשוואה בינלאומית, והעלייה הקלה שנרשמה בנתוני הקצה היא תוצאה של עלייה בשיעורי ההשתתפות ולא של מחסור במקומות עבודה. נהפוך הוא, ענפים רבים דווקא מדווחים על מחסור בעובדים, ומידע על כך הרמה הגבוהה של שיעור המשרות הפנויות. בחצי השנה האחרונה התייצבו מחירי הדירות, ומגוון נתונים משוק הדיור מצביעים על כך שהשוק מתקרר. נמשכה הירידה במספר העסקאות, והקצב החודשי של נטילת משכנתאות התמתן, אף על פי שהעלייה בריבית המשכנתאות נבלמה. מאמצי הממשלה להמשיך ולהגדיל את היצע הדירות יתמכו בהתייצבות המחירים ולאחר מכן בירידתם.
בכלכלה העולמית נמשך השיפור המתון שראינו בחודשים האחרונים. התחזיות מתעדכנות לאחרונה בדרך כלל כלפי מעלה, ונמשך השיפור בקצב הגידול של הסחר העולמי. המומנטום החיובי בולט באירופה על רקע ההתפתחויות הפוליטיות שהפחיתו את הסיכון להמשך קיומו של גוש האירו והאיחוד האירופי. הצמיחה שם מתבססת תוך המשך ירידה באבטלה, אם כי האינפלציה עדיין נמוכה מהיעד. בארצות הברית מסתמן שיפור בצמיחה לאחר שברבעון הראשון הצמיחה הייתה מאכזבת, אך קיימת אי ודאות לגבי יכולתו של הממשל ליישם את התוכניות הכלכליות עליהן הכריז. הפד העלה כצפוי את הריבית ברבע נקודת אחוז, וקצב עלייתה העתידי צפוי להיות מתון. הפד גם חשף את פרטי התוכנית באמצעותה הוא יחל בתהליך צמצום המאזן, אך לא נקב במועד מדויק לתחילתה. באירופה וביפן נמשכת המדיניות המוניטרית המאוד מרחיבה. השווקים הפיננסיים פירשו את המסרים של ה-ECB כאינדיקציה לכך שעוצמת הרחבה המוניטרית צפויה להצטמצם, והדבר בא לידי ביטוי בעליית תשואות על האג"ח הממשלתיות. עם זאת, ה-ECB לא נתן אינדיקציה לעיתוי בו יחל לסגת מההרחבה הכמותית. לאחר איסוף חד בשער החליפין האפקטיבי בחודשים הראשונים של השנה, קצב האיסוף התמתן. בשלושת החודשים האחרונים בהם רכש בנק ישראל מטח בהיקף של כ$3 מיליארד, נרשם איסוף נומינלי אפקטיבי של 1%, תוך שינוי חד יחסית בשערי החליפין הצולבים. השקל התחזק מול הדולר בתקופה זו בלמעלה מ3%, אך נחלש כנגד האירו בכ3.5%. כפי שאמרנו בעבר, רמת שער החליפין משקפת בחלקה את מצבו הטוב יחסית של המשק הישראלי, הבא לידי ביטוי למשל בעודף בחשבון השוטף ובצמיחה הגבוהה יחסית. עם זאת, להערכתנו וגם להערכת גורמים נוספים בשוק, שער החליפין מצוי באיסוף יתר, שהוא תוצאה של המדיניות המאוד מרחיבה שחלק מהבנקים המרכזיים נוקטים בה. רמת שער החליפין מקשה על הייצוא, בדגש על התעשייה ועל הענפים הסחירים בכלל. לאורך הזמן, על מנת לתמוך בענפים אלה, על הממשלה לנקוט בצעדי מדיניות שיביאו להגדלת הפריון. שיפור הסביבה העסקית, שיפור ההון האנושי והגדלת ההשקעה בתשתיות, שכשלעצמה, כפי שהראינו בדוח בנק ישראל, יכולה לתרום גם לפיחות של השקל. המשך הצמצום המוניטרי בארצות הברית ושינוי במגמת המדיניות המוניטרית המרחיבה מאוד באירופה ובמשקים נוספים, לכשיתרחש, יהוו כשלעצמם כוח להיחלשות השקל. עם זאת, הוועדה המוניטרית תפעל בשוק המטח ככל שצורכי המדיניות המוניטרית יכתיבו זאת. חטיבת המחקר הציגה לוועדה המוניטרית את תחזית המקרו-כלכלית, שכזכור היא תחזית מותנית שמתבססת על הנחות לגבי המשתנים האקסוגניים. הוא פרסמה אותה לציבור. לאור הצמיחה הגבוהה ברבעונים האחרונים, הותקנה כלפי מעלה התחזית לשנת 2017, בה צפויה כעת צמיחה של 3.4%, בדומה לצמיחה של 3.3% שצפויה ב-2018. התחזית הותקנה כלפי מעלה לגבי קצב הגידול של הייצוא בשנתיים הקרובות, לאור השיפור שאנחנו רואים בסחר העולמי. האינפלציה צפויה להיכנס לתחום היעד בעוד כשנה, אם כי כאמור היא צפויה עוד לרדת לפני שתשוב לעלות. תוואי הריבית בתחזית זהה לזה שהוצג בתחזית הקודמת. לסיכום, המדיניות המוניטרית של בנק ישראל מושפעת מהמתרחש בכלכלה העולמית, אולם היא מוכוונת להשגת היעדים המקומיים בלבד. להערכתנו, למדיניות המרחיבה היה חלק בכך שהמשק צומח בקצב מצביע רצון ושרמת האבטלה נמוכה ביותר. עם זאת, מסיבות שונות שפירטתי, האינפלציה עדיין נמצאת מתחת ליעד. וגם אם בנקים מרכזיים נוספים יתחילו לצמצם את ההרחבה המוניטרית, בכוונת הוועדה המוניטרית להותיר את המדיניות המרחיבה על כנה, כל עוד הדבר יידרש כדי לבסס את סביבת האינפלציה בתוך תחום היעד. תודה. תודה.
תודה רבה. אנחנו כעת נפרסם את דברי הנגידה באתר האינטרנט של בנק ישראל ונחלק אותם לנוכחים שהטריחו את עצמם עד לכאן. ונפתח כעת את התדרוך לשאלות. מייקל? Michael Arnold from Bloomberg. Yes, hi. I'm Michael Arnold from Bloomberg News. I'll ask in English, but you can respond in Hebrew. Okay. I'm curious about the shekel. The bank has said many times that they feel that it's too strong, but we see a pretty significant increase in the GDP forecast for this year. And as you've said, the growth is no longer just driven by consumption. It's now fairly broad-based. So. Does that mean that a shekel at this level could be acceptable, that it's actually not hurting the economy too much? אז כפי שציינתי, אנחנו חושבים שהשקל מיוסף ביתר, למרות שכפי שציינתי, גם חלק מהאיסוף שראינו לאורך זמן נובע מכוחות בסיסיים שקשורים לביצועים הטובים של כלכלת ישראל, לצמיחה המהירה יחסית ולעובדה שיש לנו עודף משמעותי בחשבון השוטף. עם זאת, מאחר וחלק מהבנקים המרכזיים של המדינות שאנחנו סוחרים איתם עדיין נוקטות במדיניות אולטרה מרחיבה, זה כמובן מוסיף לחוזקה של השקל. אחד הביטויים מבחינת הפעילות הכלכלית לחוזקה של השקל זה מה שאנחנו רואים בייצוא הסחורות שלאורך זמן נחלש. אנחנו רואים בעצם את הדשדוש שלו כבר די הרבה זמן, ואנחנו חושבים שזה בין היתר בתגובה לאותו איסוף יתר שאיתו נאלץ הייצוא והענפים הסחירים בכלל להתמודד בעת הזאת. תודה. מיקי פלד צייץ בערך 20 פעם בטוויטר בזמן שהנגידה דיברה, אולי רוצה להוסיף גם שאלה ותשובה, או ש... איך שאתה רוצה, אני יכול לקרוא את זה פה ולהקריא לנגידה. אפשר לעשות את זה ככה. בבקשה. אני רוצה לשאול על ההתבטאויות האחרונות של מספר חברי כנסת, גם כך פורסם בעיתונים פחות טובים של שר האוצר, לגבי ביקורת של בנק ישראל, גם על המדיניות המוניטרית, גם על הפיקוח, גם בהקשר של הפיקוח על הבנקים. ואני קודם כל רוצה לשמוע התגובה שלך, האם באמת אם הבנק היה פועל נכון יותר וטוב יותר ובמועד מתאים, אז לא היינו נדרשים היום להקים ועדות חקירה פרלמנטריות והצעות חוק שנועדו גם לעצור את צעדי בנק ישראל ולהבין איפה היה הכשל. האמת שלפי הציוצים שלא הייתי בטוח שהוא ישאל על התחזית המקרו-כלכלית, אבל אנחנו נענה על כל שאלה. אז קודם כל אני רוצה לציין, אני חושבת שיש הרבה התבטאויות בנושאים שונים ואולי נחלק אותם לכמה קבוצות. אני חושבת שיש עכשיו בנושא, יש רצף של הצעות חוק פרטיות שחלק לא מבוטל מהם נוגע, או יוזמות של חברי כנסת שנוגעות לנושאים שקשורים בבנקאות, אז אני אולי אתייחס אליהן. ואני חושבת שקודם כל אנחנו בוחנים בצורה עניינית את הצעות החוק השונות ועושים עבודה מקצועית ויסודית לפני שאנחנו מגבשים את עמדתנו. מה שאני חושבת חשוב להדגיש, ההסתכלות שלנו על הצעות החוק היא הסתכלות מקצועית שמתייחסת להשלכות של הצעדים השונים לאורך זמן, עם הסתכלות על הטווח הארוך, וחלק מהצעות החוק אני חושבת שלוקות בהסתכלות של טווח קצר. אבל אני רוצה לתת כמה דוגמאות להתייחסות שלנו ליוזמות שונות שעלו בחודש-חודשיים האחרונות. אז למשל, הייתה התייחסות לצורך להסדיר את נושא הפעילות של הגמחים לנוכח החקיקה של הפתקה. אנחנו חשבנו שזה בהחלט נושא שחשוב להסדיר אותו, והייתה אי בהירות רבה לגבי היכולת של המוסדות האלה לפעול לאחר החקיקה. לקח לנו קצת זמן, אני חושבת שהנושא הזה הוסדר בצורה טובה. דוגמה נוספת של הצעת חוק שעלתה על ידי כמה גורמים הייתה
בקשה או התייחסות למשך הזמן שבו נמצאת בתוקף הצעה של ריבית על משכנתא, כשאנשים מקבלים את אותה הצעה מהבנק. המשך הזמן הזה עמד על 12 יום, הייתה הצעה אחת להעלות את זה ל-60 יום, הצעה אחרת ל-30 יום, ואנחנו בחנו את ההצעה. כמובן שככל שהזמן הוא ארוך יותר, אז הרבה דברים אחרים משתנים. אנחנו חשבנו שיש מקום להאריך את פרק הזמן הזה ל-24 יום, וכך נקטנו. אז מצאנו, אני חושבת, את האיזון בין השיקולים השונים. הצעה אחרת שעלתה לאחרונה הייתה הצעה לגרייס על תשלומי המשכנתא לאנשים שנמצאים, הפכו להיות מובטלים. זאת למשל הצעה שאנחנו חושבים שהיא מאוד בעייתית, קודם כל כי היא מתערבת ביחסים שבין הבנק ללקוח. הרבה מאוד פעמים כשלקוח מתקשה, למשל מסיבה של אבטלה לשלם, אז יהיה איזושהי פריסה מחדש או איזשהו הסדר שהוא יגיע אליו עם הבנק לטובת שני הצדדים. אבל אנחנו חושבים שההתערבות של המחוקק ביחסים האלה היא לא נכונה. היא בין היתר עלולה גם להביא לכך שהלקוחות היותר חלשים, שהיציבות התעסוקתית שלהם היא פחותה, יאלצו בעצם כבר up front לשלם ריבית יותר גבוהה. מעבר לכך, יש פה איזו סוגיה יותר רחבה, והיא נוגעת לעובדה שהצעת החוק הזאת בעצם מטפלת רק בנושא של תשלומי המשכנתא, והיא מציפה בעיה יותר רחבה, והיא העובדה שביטוח האבטלה בישראל הוא יחסית מאוד מאוד צנוע, שלא לומר קמצני. תקופת ההכשרה, כלומר התקופה שבה נדרש אדם לעבוד בטרם הוא זכאי לדמי האבטלה היא ארוכה יחסית. התקופה שבה הוא זכאי לדמי האבטלה היא מאוד קצרה יחסית בכל השוואה בינלאומית. ואני חושבת שהטיפול היותר יסודי צריך לבוא על ידי שיפור ביטוח האבטלה, וזה התפקיד של המדינה, וזה יטפל לא רק בסוגיה של תשלומי משכנתא, אלא למשל יש גם תשלומים אחרים כמו תשלומי שכירות או ארנונה או חשמל או מים. ואני חושבת שהחשיבות של ביטוח אבטלה היא כדי לאפשר לאנשים לשמר את רמת החיים שלהם ולעמוד בכל התשלומים. אז זה רק דוגמה להצעת חוק שאני חושבת שהיא לא טובה מבחינת הציבור, והיא נוגעת בצורה מאוד נקודתית ובעצם לא פותרת בעיה יותר יסודית. אני יכולה כמובן לתת דוגמאות נוספות. יש למשל הצעת חוק שהועלתה להאריך את תקופת הצינון למפקח על הבנקים, רק למפקח על הבנקים, לשלוש שנים. אני חושבת שזו הצעה גרועה, שהמשמעות שלה זה שהיא בעצם תצמצם את המאגר של מפקחים פוטנציאליים, שזה תפקיד מאוד קשה ומקצועי ותובעני, לכאלה שהם או מיליונרים או פנסיונרים. כי מי יכול בסופו של דבר להיות בצינון של שלוש שנים ולא לעסוק בתחום שהוא התחום המקצועי שלו? בסוף אנחנו רוצים אנשי מקצוע הטובים ביותר שיבואו ויהיו מעוניינים לעסוק בפיקוח. ואני חושבת שגם הדוגמה של המפקחת הנוכחית היא דוגמה של אדם שהיה במערכת הבנקאית, מקצועי ביותר, ועושה את העבודה להערכתי בצורה טובה ביותר. ההתרדות של כחלון לגבי מדד מחירי הדירות גם לא התבטאות שגרתית מצד שר אוצר כלפי בנק מרכזי. אז בנושא מחירי הדירות יש חשיבות מאוד גדולה שהמתודולוגיה של מדדים באופן כללי, ולרבות מדד מחירי הדירות, תעשה בצורה המקצועית המקובלת של מתודולוגיה למדידת מחירים. התפקיד של קביעת המתודולוגיה הזאת הוא של הלמ"ס. אנחנו חשבנו שהמתודולוגיה המוצעת היא מתאימה, ואנחנו חושבים שיש חשיבות מאוד גדולה שהמדידה תעשה בצורה מקצועית ולא תהיה מכוונת להצגת תוצאה כזאת או אחרת. שאלות נוספות? כן.
סטיב שיר, בבקשה. אנחנו בצד שני. בבקשה, סליחה, ליאל קייזר מתאגיד כאן, בבקשה. אני ברשותך רק אחדד את השאלה של מיקי. אני חושבת שאנחנו לא רגילים לשמוע התבטאויות כל כך חריפות בדינמיקה הזו שבין הבנק לבין שר האוצר, ונשמח לשמוע התייחסות אולי למערכת היחסים הזו ואיפה הדברים עומדים. אני חושבת שיש, קודם כל מערכת היחסים היא נמשכת ואנחנו נפגשים בצורה סדירה ודנים בנושאים שונים ויש בינינו הסכמות ויש בינינו מחלוקות וכך היה גם בעבר ואנחנו דנים בכל הנושאים ולפעמים מסכימים ולפעמים לא. חגי עמית, אנחנו כבר בדיוק אצלך, אז בבקשה. לגבי ועדת פישמן, רציתי לדעת מה הדעה שלך לגבי ההקמה שלה ומה את חושבת הדברים שחשוב שהיא תבדוק ותשאל. אז אני רוצה לומר קודם כל שעצם ההחלטה להקים ועדת חקירה פרלמנטרית משקפת בעצם את הרצון של הציבור ושל חברי הכנסת להבין איך ולמה התרחשו ההפסדים בגין אשראי ללווים גדולים גם בבנקים, גם במוסדים, וזה בהחלט רצון שאפשר להבין אותו ואני מכבדת אותו. לטובת העניין הזה, אני חושבת שחשוב שהדיונים בוועדה יהיו באמת עניינים ורציניים, ושהמטרה תהיה באמת בסופו של דבר בהסתכלות קדימה לתקן את מה שעדיין לא תוקן, ולא לייצר כותרות כאלה או אחרות, ודי קל לייצר כותרות כשחובטים בגורמים כאלה או אחרים. אני רוצה לומר שחשוב לזכור שהפיקוח על הבנקים עורך ביקורות קפדניות. אם יש נושאים שיש בהם איזשהו חשד לפלילים, אז הדברים מועברים גם למשטרה. והפיקוח עצמו הוא גם חשוף לביקורת והוא גם בנושאים של לווים גדולים הייתה ביקורת של מבקר המדינה שבחנה את ההתנהלות של הפיקוח בהקשר הזה. ושל רשות שוק ההון. כמובן שהכנסת סוברנית לעשות את הבדיקות שלה והחקירות שלה, אם היא חושבת שהיא צריכה גם לבקר את הגופים הציבוריים. יחד עם זאת, ההצעה לנסות להפוך את ועדת החקירה הפרלמנטרית, שהיא מטבעה גוף פוליטי למעין גוף שיפוטי, שיוכל לדרוש לדרוש מנציגים גם מהמגזר העסקי להופיע בפניה ולהציג מידע של גופים עסקיים, גם של לזמן אנשים שהם כבר לא בתפקידם. הנושא הזה נראה עלול להיות בעייתי. הוא בהחלט יכול לגרום לפגיעה שיכולה להיות לא מידתית במגזר העסקי, וזה יכול להיות מדרון חלקלק. אז אני חושבת שצריך פה לנהוג בזהירות רבה. נושא נוסף שבהחלט מטריד אותנו זה האפשרות לחשוף דוחות ביקורת של גופי הביקורת השונים, אם זה הפיקוח על הבנקים או רשות שוק ההון, כי בסופו של דבר המטרה של דוחות הביקורת היא לתקן את הדורש תיקון. ואם דוחות הביקורת נחשפים, אז אנחנו נראה התדיינות אינסופית בין המבוקר והמבקר, נראה עבודה מאוד אינטנסיבית של עורכי דין ויחצנים על הניסוח המדויק של דוחות הביקורת. הדברים יקרו המון זמן, ובסופו של דבר יפגעו במטרה שלשמה נועדה הביקורת, והיא לתקן את מה שצריך לתקן. אז אני חושבת שאם תשומת הלב תוסט מהתיקונים, האפקטיביות של האפשרות של הביקורת ושל הפיקוח על הבנקים ושל הגופים האחרים לעשות את העבודה שלהם תיפגע. תודה. אמירם ברקת מגלובס. שאלה על התחזית בשביל יואב. תודה. יש פה מקופח. אנחנו ראינו שהסיכונים הפיננסיים גדלו בתקופה האחרונה, גם על המרווחים של האג"ח, גם שמענו אמירות של בנקים מרכזיים שיש איזשהו שינוי מדיניות במדיניות המצמצמת.
ובכל זאת אתם החלטתם שכרגע אין שום שינוי בתחזית שלכם לגבי העלאת הריבית, אתם משאירים את זה לאמצע 2018, אתם לא חושבים שיש מקום לשקול את זה מחדש? אז כפי שציינתי, אנחנו מכוונים את המדיניות שלנו ליעדים המקומיים, ואנחנו כרגע מעריכים שהאינפלציה תישאר נמוכה עוד לאיזשהו זמן, וציינתי את הכוחות שפועלים לשמר את האינפלציה ברמה נמוכה, בראשם האיסוף בשער החליפין, ולכן אנחנו לא רואים את הסבירות שיהיה צורך להעלות את הריבית הרבה יותר מוקדם, אם כי כמובן אנחנו עוקבים באופן רציף אחר ההתפתחויות. צריך לומר שלמרות שהנתונים בחלק משותפות הסחר שלנו, כולל באירופה, השתפרו במידה ניכרת והאינפלציה כבר יותר גבוהה, אגב הרבה יותר גבוהה מאשר אצלנו, השווקים אמנם מעריכים שתהיה ירידה בעוצמת הרחבה המוניטרית, אבל עדיין אין לזה אינדיקציה מתוך ההתבטאויות של הבנק המרכזי האירופי עצמו. תודה. סטיב שיר. Back to the first question about the shekel. You said you've spent billions of dollars, and yet the shekel is still at a three-year high. First of all, how worried is a 3.5 for you? And is it time to stop the policy of intervening if it's actually not working so well? And secondly, on the economy, when you look at the economy per capita, growth does not seem any better than the rest of the world. So I wanted to get your comments about growth, you know, with a 2% population growth. Okay. אז לגבי שער החליפין, קודם כל, הערכה שלנו זה ששער החליפין, אלמלא ההתערבות שלנו, היה מיוסף יותר. אנחנו לא מנסים לקזז, כפי שציינתי, את האיסוף שנובע מהכוחות הכלכליים הבסיסיים. אנחנו מכוונים את המדיניות שלנו לצמצם את איסוף היתר שנובע מפערים בהרחבה המוניטרית או מהרחבה המוניטרית החריגה של חלק משותפות הסחר שלנו. ואנחנו מסתכלים, כמו שציינתי, על שער החליפין האפקטיבי, אז זה נכון שלאחרונה ראינו איסוף חד יחסית ביחס לדולר, אבל באותה מידה ראינו פיחות חד יחסית ביחס ליורו. ואנחנו כאמור מסתכלים על שער החליפין האפקטיבי שמשקלל את השערים ביחס למדינות השונות בהתאם לסחר. לגבי המצב הריאלי, אז הצמיחה שהתייחסתי אליה, הצמיחה במונחים שנתיים בששת הרבעונים האחרונים, נעה סביב ה4%. הרבעון האחרון היה נמוך במיוחד בגלל ירידה חדה ביבוא המכוניות. אבל בסך הכל הצמיחה היא צמיחה נעה, גם במונחים של צמיחה לנפש. ואני חושבת שהנתון החיובי ביותר זה הנתון שאנחנו רואים, או הנתונים שאנחנו רואים משוק העבודה. כשרמת האבטלה נמצאת בשפל, כשרמת שיעור התעסוקה נמצא בשיא, וכשאנחנו רואים עלייה עקבית בשכר הריאלי, כלומר שיפור של רמת החיים הנובעת מהשיפור בשוק העבודה. ובמובן הזה אני חושבת שהתמונה הריאלית היא מאוד חיובית. Did we answer all your questions? We did, right? Okay. שאלות נוספות. Can I ask another question about effects of Fishman? בבקשה, סטיב. I'm trying to get my colleague's question if you want to be asked. How was it that he was able to run up $1 billion debt in the banks even after the previous haircut? And where was the oversight from the central bank? כמו שכולנו יודעים, ההלוואות בהיקפים הגדולים ניתנו בעבר
רחוק יחסית, אבל אני לא, כמובן מטבע הדברים, לא אכנס לפרטים של לווה ספציפי. מה שאני רוצה אולי לחזור ולהפנות אתכם זה למסמך שהוציא הפיקוח על הבנקים, שהתייחס גם לבעיות שהתגלו וגם לאופן שבו הרגולציה והפיקוח השתנה בעקבות שורה מאוד ארוכה של ביקורות שנעשו על האופן שבו ניתן אשראי ללווים גדולים ומה הלקחים שהופקו ואיך הדברים השתנו. ואני רוצה להזכיר שהיקף ההלוואות ללווים גדולים השתנה בצורה מאוד משמעותית, במיוחד בעקבות הנחיות של הפיקוח שצמצמו מאוד את המגבלות, כלומר החמירו את המגבלות על ההיקף של אשראי ללווה בודד, לקבוצת לווים וכו'. אז אני חושבת שהשינויים שהתרחשו על פני התקופה מאז שניתנו אותם אשראים בהיקפים מאוד גדולים ללווים בודדים, אני חושבת שהשינויים שהתרחשו במערכת הבנקאית הם מרחיקי לכת, ובהחלט הפיקוח הסיק מסקנות מתוך הביקורות ומתוך ההתרחשויות, והכללים השתנו. אז אנחנו באמת במידה רבה מדברים על בנקאות של העבר. אמירם ברקת? רק לחזור לאמירה שלך, אם תוכלי להסביר למה את חושבת שזה בעייתי, כשאת אומרת שההצעה להפוך את ועדת החקירה לגוף שיפוטי, שיוכל לזמן אנשים מהמגזר העסקי ואנשים שכבר לא בתפקידם, שזה עלול להיות בעייתי ולגרום למדרון חלקלק. למה את חושבת שזה לא טוב, שאנשים יופיעו? בסך הכל זכות הציבור לדעת מה היו ההחלטות שהתקבלו, ואנשים יתנו דוח על מה שהם עשו. אני חושבת שיש פה איזה ערבוב בין התפקיד של בתי המשפט, מערכות המשפט, לבין התפקיד של ועדת חקירה פרלמנטרית שמורכבת מאנשים פוליטיים, וזה בסדר גמור שהם אנשים פוליטיים. אני חושבת שהיכולת להיכנס לנושאים המאוד מאוד מורכבים ומאוד מאוד מקצועיים האלה היא דורשת מומחיות ומקצועיות, ואני חושבת שהאפשרות או היכולת לעשות לכאורה דיון שמקומו בבית המשפט על גורמים פרטיים, אני חושבת שלא מתאים. יש פה איזה ערבוב של הרשויות שאני חושבת שהוא מאוד בעייתי. אני חושבת שהחלטות עסקיות, אם גורמים עסקיים יודעים שבעתיד, אם הם לקחו אשראי כזה או אחר והעסקה לא צלחה, שהם יצטרכו לבוא ולתת דין וחשבון בוועדות בכנסת, אני חושבת שהנטייה לעשות עסקים בהחלט יכולה להיפגע. והנטייה להיות חלק מחברה ציבורית, אם החברה אחר כך צריכה בנושאים פרטניים לתת דין וחשבון פומבי בכנסת, אני חושבת שהרצון לקחת החלטות עסקיות יכול בהחלט להיפגע. תודה. שאלות נוספות? אוקיי, תודה רבה לכולם.